שלום לכל תלמידי איזיווי, אנחנו במועד קיץ 2020, פרק עמודי שני, שאלה 4. בשרדות שלפניכם, A, B, C, D הוא דלטון, A, B שווה D, C, B שווה C, D. נתון, A, C שווה 20. לפי נתונים אלו והנתונים שבשרדות, מה סכום השטחים הקיים בסמר? ואנחנו מסתכלים על השרדות, אנחנו רואים את השטחים הקיים, מין משולשים מנוגדים שכאלה, מתוך הדלטון. אז מה אנחנו יודעים על דלטון? דלטון מורכב משני משולשים, שווה שוקיים, זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים במשולש BAD, השוקיים הם BA ו-AD, ומי ששוכח את זה גם נאמר, ואלה הזוויות הבסיס שהן שוות, וגם הצלעות הללו שוות כפי שנתון. לכן אנחנו יכולים, נגיד, נקרא לנקודה הזאת O, להגיד שמשולש BOA הוא חופף למשולש AOD, בגלל שיש להם זווית שווה, זווית ישרה כמובן, בגלל שהאלכסונים בדלטון מאונחים, וצלע שווה. אז אם ככה, הצלע BO במשולש הזה שווה 5, אז גם הצלע כאן שווה 5. מה עוד אנחנו יכולים להבין מהסרטוט הזה? הדלטון שמחולק לארבעה משולשים, אז שניים מהם הם חופפים, וזוג נוסף גם חופפים כאן למטה. אז במקום המשולש BOA שנצבע כבר אמרנו, הוא שווה ערך למשולש OAD, אז אנחנו יכולים להגיד שאנחנו בעצם מחפשים את שטח המשולש ACD. למה? כי המשולשים שמרכיבים את ACD שווים בשטחם למשולשים האפורים. אז אנחנו הולכים לחפש את שטח של משולש ACD. אז מה אנחנו יודעים עליו? אנחנו יודעים שהגובה שווה 5, זה נתון לנו, ואנחנו נתון גם ש-AC שווה ל-20. אז AC זה הצלע שאליה מגיע הגובה, לכן חישוב המשולש ACD יהיה 5 כפול 20 לחלק ל-2. שווה 20 מ-2 מצטמצם, נשאר פה 10, 5 כפול 10 שווה 50. זאת אומרת ששטח משולש ACD שווה 50, וזה גם שווה ערך לשטחים הקיים. לכן התשובה היא תשובה 3, 50.